Yürü ikna mı? Felicita, of course, in Spanish. Yeah. Because my real name is Ramon. Yeah. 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 Breakfast and lunch already. Bon voyage. לכיוון אולן עודה, רוסיה. נסיעה של 10-15 שעות. מעבר גבול באמצע בין מונגוליה לרוסיה. ברקע אנחנו רואים גרים. גר זה הבית המגורים של הנוודים המונגולים. גר. וגם רואים כבר בתי קבע כמובן, איור מתפתח, כרגיל, כשמדברים על מעבר מחברה חקלאית לחברה עירונית, בלה בלה בלה, בלה בלה בלה, את מקשקשת סתם, כמה ירוק, הייתה שנה טובה, כנראה שנת גשם טובה. לפעמים השלג גבוה, לפעמים הוא נמוך, לפעמים זכר הוא נקבה, ושוב אני מתחילה להתפיית. ככל שמתרחקים מהעיר, ככה השטחים נעשים יותר פתוחים.
מי עולה פה לרכבת? מי יש לו כסף לרכבת? Чем тебе такие времена? Работаем, работаем. Времена, когда вот 11 тысяч плана за рейс привозить, то... У меня уже сейчас 11 есть. За два года? Конечно. Все у нас есть. За два года, на троих. Да. Обмен у нас на один оборот есть. А ты давай его? Не знаю. Я вчера взял колокольчик, я его сегодня вписал. Сидит, тут тянет этот поезд куда-то. Самого начала по вас. Кто вагоны перекурили, кто еще учёного. הקיתון של הקונדוקטורית. כולם למטה, תראו מה נעשה פה, כל השכונה, זה כשקפים. Как зовут станция? Дархан. Welcome to Darkhan. Do you want to say something to the yes, people? Yes, we are happy here. Is it kef lanu? In the rakevet. In the rakevet. Again, again, say again. A bit of air. Oh, yes, yes. And I want to introduce Oksana. Oksana, hello. Hello. And what is your name? Alexei. Alexei, hello Alexei. Hello. Hello. Why, why, why? It's left. Huh? Oh, oui. Ah, Irkut. Because I think maybe you pay me more. Israel. Hello, hello. I'm sorry. No, it's okay. כשהרכבת נוסעת, אז יש air conditioner, אבל עכשיו... מיזוג בעברית. מיזוג בעברית, פינה אומרת. אבל עכשיו נתנו לנו לרדת קצת לאוויר הצח, מלא יתושים, אני כבר עקוצה כולי.
הנה זה מהשם. חבר'ה הולכת לראות מה קורה אצל האחרים. או הנה, הוקצת אותי יתוש. הנה, הקצת אותי יתוש. ומינה עושה התעמלות. ותמנע מצלמת. ותמנע מצלמת בשביל ערוץ היוטיוב המהולל שלה. אקלקטיקום. אקלקטיקום. ומינה עושה התעמלות לערוץ היוטיוב שלי. שלימד אותנו, איך קוראים לו? אימבה. ועכשיו אמרו לנו לחזור לחזרה לרכבת, אז אנחנו חוזרים, כולם חוזרים לרכבת. Everybody on. רכבת כולה עשויה מברזל. יש לי במפה בדיוק את המסלול שלנו. ואת הפנים האלה שם של הענן. זה פן והעין והמצנפת. וזו כבר אולן עודה. אולן עודה. בוקר טוב, אולן עודה. לאט לאט נכנסים לתוך התחנה. הנה הרציף. הרציף בצד השני. מזוודה שלה לכיוון פתח היציאה. אין כל כך מקום. תשימי את זה במקום שאני אוכל להשתחל חזרה פנימה. תודה. אולנו דה. מי שלא ישן ברכבת, מציץ סיגריה כאן. הנה. אולן. אולדה. וזה הקרון שלנו. וזה, אלה אנחנו. לכולם יש את הדברים שלהם? כן. דרכון? דרכון, כן. כרטיס, כן. מצלמה, כן. לא, את כל המדרגות האלה עכשיו צריך לעלות.